קובי, קובי פה. עונה הבא, אני הולך להיות חנות. הלו, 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 מיסטר פרץ, מה קרה? החלטת פתאום שתחנון? נדלקת על הווילה? באמת? מה אתה אומר? הקובי הבא שנכנס לווילה, מיסטר פרץ, זה קובי שטח. אני פה מהפרק הראשון. יש תור, חמוד. ואני בתור, ואתה תחכה בתור. קפיש? מה? כמה אהבה, וכמה את יפה, וכל הפרחים והנשיקות. יש קובי אחד בדרך לווילה, והקובי הזה הוא אני. ושלא תהיה לך טעות, מי שהיה עם ליטל ברגעים הקשים, מי שתמך בה, מי שכתב לה שירים, זה אני, קובי שטח, לא קובי פרץ. אלק רוצה להיכנס בתור חנון לווילה. אם כבר, אז בתור יפה, כי תכלס אתה גם בלונדינית, ואתה גם, איך נגיד את זה, לא שורף את הרובוט של התשובות הנכונות בפסיכומטרי, קורא מוסף תרבות בארץ, חבר במועדון הספר העברי. בוא נגיד, אתה די טמבל. קובי פרץ מכירה? כן. אוהבת את קובי פרץ? לא. אחלה זמר. את מכירה את קובי פרץ? לא. מי זה? עם החמצון שנראה כמו קיפוד? חמצן, בואש, איכס. קובי פרץ אחלה זמר. שמשיך להיות ככה ושולח להקשיב לאנשים, הוא תמיד יהיה בשבילנו מספר אחד. הוא ארס. הוא אלוף השמח. אני אוהב את המוזיקה שלו, כן. קובי פרץ טוב למסיבות, לאירועים. אני רואה אותו לקבל את הצבים. זה חבר טוב טוב שלי. וואלה? כן. אתה יודע שהוא רוצה להיכנס לווילה של היפה והחנון במקומי? וואלה, אתה צריך לעבור הרבה אותו בשביל שהוא לא ייכנס במקומך, נשמה. קובי פרץ או קובי שטח? אף אחד מהם, שניהם מזעזעים. נלך על קופי שטח, זה חדש, אתה יודע, תמיד צריכים להתחדש. נמאס לנו מקופי פרץ, קופי שטח. קובי פרץ. קובי שטח, ברור. קובי שטח. כי הכרתי אותך עכשיו, אתה נחמד בסך הכל. קובי פרץ ורק קובי פרץ. קובי זין שלי, לא קובי פרץ. רק קובי פרץ. למה? כי אני דומה לו ואני אוהב אותו ואני מחכה אותו ואני גאה בו. קובי שטח, בטח. לא יודע, הוא נראה לי יותר טוב מקובי פרץ. קובי שטח, מה איזה שאלה זה בכלל? קובי זה בי. קובי שטח. כמה אני צריך לשלם לך כדי שתלכי להופעה של קובי פרץ? אה, לא, אין לי בעיה ללכת בחינם. וואלה, תכלס יותר מדי, 500 שקל, לוקח. ושר את השירים שלו, אני אף שם. למה? להופעה? אוי, לא. לא! אלו הם חיי, ימים יפים עוברים עלייך ועלייך. יאללה, ביי.